שלום לכולם, היום אני אראה לכם איך להכין את האות ר' מגומיות. נתחיל. תיקחו שתי גומיות ושימו על אלום. המשיכו ככה. עשו כך 5 פעמים. הנה. עכשיו עשו את אותו דבר על הטור השני, באותו מקום. הנה. בדיוק ככה. עכשיו סובבו את הלום ושימו גומיית מכסה. קחו גומייה וסובבו אותה פעמיים. ולפפו אותה כאן. אותו דבר עשו בצד השני. גומייה לחצי ולשים על האצבע ואז על הלום. כאן. קחו את המסרגה והתחילו ללפף. ככה. דוחפים את זה, את הגומייה, ותופסים את הגומייה שלמטה. ומלפפים. ככה המשיכו עד הסוף. הנה, ככה. עכשיו, הכניסו את המסרגה פנימה והוציאו. ככה. עכשיו תעבירו את זה לכאן. הוציאו את הגומיית מכסה ושימו את זה במקום זה כאן. ככה. וככה. שזה יהיה ככה. ועכשיו התחילו ללפף. הכניסו את המסרגה ותפסו את הגומייה שאתם רוצים. ככה. עכשיו קחו גומייה, הכניסו את המסרגה פנימה, ושהגומייה תיכנס כאן, בפנים. ועכשיו שימו כאן. תפסו את זה, את הצד הזה, וכאן. ואז משכו, והוציאו. והנה, בבקשה, האות ר' מגומיות.